חנוך בא אליי, מסכם איך היה הערב וכאלה. איך היה? ישבנו בבית, הבן אדם נגנב על הבית. מה זה? תקשיב. הוא היה בשוק מזה שלא הייתם אצלי אף פעם כולכם. מה, אתה רוצה להגיד לי שהם לא היו אף פעם אצלך? אמרתי לו, לא, יש דברים שלא עשיתי בגלל שהייתה לי איזו מבוכה מכם. יש דברים שאולי מול הילדים הרבה יותר קשה מאשר מול העולם. אני רוב הזמן בייסורי מצפון על הרגע שעזבתי את הבית. אין לי אינפורמציה אמיתית על מה שקרה שם עם הילדים. לא יודע כלום. אני חושבת שכל אחד עבר את הסרט שלו. אתם גם לא כל כך דיברתם. כאילו, אנחנו היינו מאוד צריכים להבין דבר מתוך דבר. כולם כעסו. כולם כעסו. אני כועסת על הדרך, אני כועסת על החוסר אונים, באיזה קטע אתה מביא שבעה ילדים, בן אדם, כאילו, אתה לא יכול. את יודעת, אני הולך עם השאלה הזאת עכשיו, בתוך הראש שלי, היא חופרת לי. איך יכול להיות ששמתי אתכם במוסדות חינוך חרדיים, ושלחתי אותך ואת נחמן פשוט אל המדבר של השלג? תלמדי יידיש, מותק, מה קרה? שלושה ימים את יודעת יידיש, אבל אני לא מבינה כלום, אני לא מבינה את הגננת. נו, נו, תלכי, תלכי, זה בסדר. זה טוב לך, מותק, זה טוב. הם ראויים לשנאה בעיניי. הם ראויים לשנאה. כן. הם לא ראויים לאהבה בשום צורה. כי אני, כשהייתי שם, אני לא הייתי ראויה לאהבה, ולא אתה, ולא אימא, ולא אף אחד מאיתנו. אנחנו לא היינו ראויים לאהבה בשום צורה. אנחנו היינו ראויים לזכוכית מגדלת, ולקטנות, ולצמצום, ולעונשים, ולגיהנום, ואת לא מתאימה. אבל אני לא עשיתי כלום. אני הילדה הכי טובה שלך בכיתה, כאילו. מה את רוצה? אני לא אוהבת את המבט שלה. הכי אני מפחד בעולם לאבד קשר עם אחד מהילדים. אני אף פעם לא דיברתי עם אבא שלי. Never ever. לא דיברנו, הוא היה כל כך דמות כזאת נערצת בעיניי, שלא, אף פעם, אני פחדתי לדבר איתו. וכעסתי עליו כעס איום ונורא, ועיקר הכעס שלי היה על מה שהוא עשה לאימא שלי. וזה מין סמן כזה לכל מה שאני מפחד ממנו. להיות. בעיקר מה שמייסר אותי, והבנתי את זה עכשיו, הקטנים, אני לא חלק מהחיים שלהם. פשוט מאוד, הכי פשוט שאפשר. זה כואב נעל העולם. כמו שהיית בחיים שלי? אוקיי, זה לא פייר. אבל כן. יס מן, שני עד רביעי, 8:45, ביס דרמה וביס VOD.